הזוהר הקדוש, דף היומי. אנחנו לומדים היום בזוהר חדש אחרי מות, עמודים י' עד י"ב, שהוא מספר 4. למדנו בשיעור הקודם על חנניה, מישאל ועזריה, שקיבלו על עצמם עול מלכות שמיים, שקיבלו על עצמם למסור את נפשם, מכיוון שנפשם לא חשובה אם לא יכולה לעשות את התפקידה בעולם. וכל אחד תלה את תפקידו באופן אחר. חנניה בקדוש ברוך הוא, מישאל ביעקב ועזריה בישראל. והם רצו להיות כצפרדעים, שהם באו ואמרו לדוד המלך, עשינו יותר ממך. מה עשיתם? היינו שורפים את גופותינו באש בתנור במצרים. ומי אלה הצפרדעים האלה? הם נשמעות בני אדם שמוכנים למסור את נפשם בקור ההיתוך, גם מוכנים להיכנס לקור ההיתוך גם אם הם לא יהיו בכלל, מכיוון שהם לא מוכנים לעבוד עבודה זרה. וקור ההיתוך הזה, קור היתוך קשה, אבל הם מוכנים להיכנס לקור ההיתוך הזה כדי לא לעבוד עבודה זרה. דוד המלך סיפר שהוא היה קם בחצות לילה ללמוד תורה. בלילה יש קליפות. המאמר של היום, המאמר הראשון של היום, הוא מאמר שלוש משמרות שיש בלילה, ומאמר הבא, שלא נסיים אותו היום, מאמר כי יקרא כן ציפור. אז שלוש משמרות מחולקות. וכל משמר ומשמר יושב הקדוש ברוך הוא בשוי קרי, דהיינו, שמבקש את הקשר הנכון עם עם ישראל. כי שמה במקום החושך, במקום ההסתרה, יש מקום לעבודה. ואת המקום הזה לעבודה, הקדוש ברוך הוא שואג קארי, והשעות האלה מתחלקות לארבע, לשלוש, דלת שעות בכל משמרת. יש גם חלוקה לארבע, האמת. פה מחלק לשלוש. ואומר, הקדוש ברוך הוא, אוי שהרחבתי את ביתי, דהיינו הצער הגדול שאין בית מקדש. זה בחצות לילה, תיקון חצות. וכשאין בית מקדש, אז הקשר לא קיים, אז צריכים לבנות אותו. ובכל לילה ולילה, על ידי לימוד התורה, בונים את ההיגיון הנכון, כדי שאפשר שיהיה בית מקדש. כי בית מקדש פנימי חייב להיות בנוי מההיגיון הנכון, בדיוק כמו שאנחנו עושים בסוכות, על ידי הסוכה, שזה בחינת לימוד תורה. זה מה שעושים בלילה. שכבר למדנו שהתיקון חצות זה כנגד ראש השנה, והליכה למקווה בלילה זה כנגד יום הכיפורים, שזה יום של טהרה, והלימוד בסוכות, הסוכות, הישיבה בסוכה, זה המשכת הדעת העליון, דהיינו מוכין צלם חדש, היגיון אמוני, שאז בשנה רבה אנחנו בודקים את ההיגיון האמוני הזה. אז אומר לנו שבלילה יש משמרות ברקיע, וכפי המשמרות ברקיע יש גם משמרות בארץ. הארץ ניתן לבני אדם, דהיינו לעשות עבודה ברצון. השמיים שמיים להשם, זאת אומרת שכל המוכין, כל הבחינת הפאזל השלם נמצא בשמיים.
הארץ, הרצון, הוא לא שלם. התכלית היא שלמה. השמיים שמיים להשם, הוא קבע את התכלית. והארץ נתן לבני אדם. הארץ זה הרצון, והארץ הייתה תוהו ובוהו. את הארץ שהיא הרצון שיש בה, צורה שבה על מנת לקבל, זה נתן לבני אדם להתעסק בה, ברצון, אבל לא בתכלית. התכלית היא קבועה, ואנחנו צריכים להביא את הרצון לתכלית. מה יש כל כך מקולקל ברצון? אומר במשמרת השנייה, כלבים צועקים, זה שכתוב לעלוקה, שתי בנות הב הב. במשמרה השנייה יש כלבים שצועקים, הב לי מעולם הזה, הב לי מעולם הבא, עלוקה, דיינו שנתפסים כעלוקה, ואינם מוכנים לעשות בעצמם. ככה מתעסקת התומה, וכנגד זה צריך לצאת. והכלבים הזה נפש לא ידעו שובה. כמה שיש להם הם רוצים עוד, כמו רשעים מתים וחצי תאוותם בידם. יש להם מנה רוצים 200, יש להם 200 רוצים 400. במשמרת הראשונה חמור נוער, זה שכתוב לו תחרוש בשור וחמור יחדיו. שם רומזים על בית הקליפות שנקראות שור וחמור. מה הכוח הזה של החומריות, של האתון, של נקבת החמור? למשוך, החומריות מושכת תאווה גדולה מאוד. ודרך התאווה הגדולה הזאת משיגים כוחות של הסתרה אחר. לכן בלעם היה מושך כוחות על ידי זה שהוא היה בועל, עושה מעשה אישות עם האתון. כתוב ולא קם נביא עוד בישראל כמשה, אבל באומות העולם כן קם. במה? היה אדם גדול, אבל להיות אדם גדול זה לא אומר שזה קדושה. כי שואל זוהר הקדוש, איך אתה מזכיר את משה ליד בלעם? כי גם זה היה גדול וגם זה היה גדול. אבל ההבדל ביניהם, אני משווה אותם בעניין הגדולה, אבל לא בעניין התומה והטהרה. אחד קרוב להשם, כי הוא עושה עבודה, ואחד רחוק מהשם, כי הוא מתעסק בתומה רק ברצון לקבל לעצמו. וזה בלעם. אגב כך, מספר לנו במאמר הבא, אומר אדם רוצה למשוך מוחין. ובמאמר שמראה לנו כיצד הם מושכים את המוחין. כתוב כי יקרא כן ציפור לפניך בדרך, בכל עץ או על הארץ, אפרוחים או ביצים, והאם רובצת על האפרוחים או על הביצים. לא תיקח האם על הבנים. זה מה שכתוב בדברים כף ב' פסוק ו'. לכאורה זה נראה מצווה שהיא מצווה חיצונית, אבל מצווה חיצונית אני מתכוון שלכאורה מה שצריך לעשות זה לעשות איזשהו, אם ראית איזשהו אפרוחים וביצים, כן ציפור, אז תדע, תעשה שילוח הקן. אומר, כל שילוח הקן, אומר בעל הסולם, בא לרמז לנו כיצד להמשיך מוחין. והתורה לא ניתנה לציפורים ולפרוחים, ורק למעשים חיצוניים. המעשים החיצוניים מרמזים על תנועות פנימיות בנפש האדם, ועל עולמות עליונים. ומסביר לנו, כי יקרא כן ציפור לפניך, אז כן זה הגוף. בדרך, זה בדרך שאדם הולך, בדרך טובה. אתה הולך בדרך טובה, בכל עץ, זה התורה. או על הארץ, זה ישראל שנקראים ארץ. זאת אומרת שמלמד אותם תורה.
ואולי מצאת שם אפרוחים. האם רובצת על האפרוחים או על הביצים? דהיינו, האם זו הבינה? היא רובצת על אפרוחים, זה נערים גדולים שמלמד אותם לעסוק בתורה, או ביצים שזה קטנים שמלמד אותם א' ב'. אומר, לא תיקח האם על הבנים. כל זמן שהאם יושבת על הבנים, אל תיקח, לא בגלל אכזריות או לא אכזריות. אלא למה? ופה בא בעל הסולם ומבאר לנו. ואומר לנו כך. אתה רוצה למשוך מוחין. כדי למשוך מוחין, צריך לעשות זיווג. למשוך מוחין זה אומר שלך תהיה השתוקקות עצמית גבוהה. ההשתוקקות העצמית הגבוהה שלך היא מסוכנת. כי כשיש השתוקקות עצמית גבוהה, אבל היא לא משולבת עם הרצון ליחד, אז זה מייצר נזק. אז מה עושים? אומר, תראה, כשהאם רובצת על הבנים או על האפרוחים, לא על הבנים, על הביצים או על האפרוחים, זה מוכין של קטנות. זה מוכין במצב האלף של המלכות, ששם עדיין זה לא מוכין אמיתי. זה מצב האלף, זה מצב שהוא מצב מסוכן. מצב שיש השתוקקות גדולה, המלכות, שזה גם האפרוחים והביצים מצד המלכות, כי אי אפשר לקבל מוכין במצב הזה, אבל האם רובצת, האם נותנת להם את המוכין. האם נותנת לצד הנקבה את המוכין. אבל זה מוכין שהיא לא יכולה להשתמש בהם. מתי הם יוכלו להשתמש? רק כשהם יהיו בנים. אז הוא אומר, תשלח את האם. כל זמן שהבינה נותנת את המוכין, אז המלכות מקבלת את המוכין רק כחוכמה בלי חסדים. זאת אומרת, כל זמן שזה ניתן מלמעלה, ואתה לא באת בהסכמה הפנימית שלך, מתוך בחירה, לבוא למקום הזה של היחד, אז לא יהיה יחד אמיתי. ואם לא יהיה יחד אמיתי, אז לא יהיה מוכין אמיתי, כי המוכין ניתנים רק ליחד. לכן תשלח את האם. תסכים שאתה לא מקבל מלמעלה, אלא אם לך יש את הכוח לבוא לשיתוף. מה זה הכוח שלך לבוא לשיתוף? לבוא עם כוח של השפעה. ממה שינקת מהבינה. קודם היית עם הבינה, ראית איך היא משפיעה, תצא למקומך, עכשיו אתה תבוא להשפיע על היחד. אם את התנועה הזאת תעשה, זה נקרא מסך דחיריק, זה נקרא קו אמצעי, שם, גם אם יתקבל פחות מוכין, הם יהיו מוכין אמיתיים. ולכן כל עניין של שילוח הקן, למען יאריכון ימיך, הכוונה היא, אריכות ימים, זה אומר אור חוכמה, זה גילוי של אור חוכמה. ולכן הגילוי הזה של אור חוכמה, הוא נובע מזה שאתה מסכים לשלח את האם ולהיות עצמאי בלבוא ליחד. לא מתוך זה שיש לך טובת הנאה, מתוך זה שאתה התחברת לבחירה העצמית, לבחירה ביתר דבקות. כי כל בחירה שלך ליחד צריכה לנבוע מהכלל של הבחירה. הכלל של הבחירה הוא בחירה ביתר דבקות, לשם אתה צריך להתחבר. כשאתה מתחבר למקום הזה של הבחירה, אז אתה בוחר ביחד. כשאתה בוחר ביחד, זאת אומרת שאתה צריך לשלח את האם. אתה לא אומר, תעשו לי, תקנו לי, תתנו לי, תפעלו בשבילי, אלא אני בוחר בזה. אני מקבל אחריות אישית על היחד. עם כל הגדולה והרצון הפרטי והעצמי שלי, אני לוקח את הרצון הזה, משלח את האם, אני אומר, לא, לא ממך, כמו בצמצום א', לא האינסוף ייתן לי, אלא אני יוצא לדרך עצמאית, אני בונה את היחד. זאת אומרת, שאני רוצה להשפיע, אני רוצה לבוא ליחד. ואז אני יכול לבוא לזיווג עם הקדוש ברוך הוא, לאהבה עם הקדוש ברוך הוא, ואז האהבה הזאת, אני אהיה שותף לה. וכשאני שותף לה, אני יכול לקבל מוכין. כך מקבלים מוכין. מוכין לא מקבלים רק מזה שאנחנו מתחננים ומבקשים מהעליון תן לנו, אלא מתוך זה שאנחנו עצמאים, בוחרים ביחד, ומוכנים להיות משפיעים למקום היחד את מי שאנחנו. זה עד כאן היום, אנחנו נראה את המשך המאמר בעזרת השם בשיעור הבא.